לך, אני לא יכולה. אמרו לך שזה יעבור. לא יודעת. כמה חדשים אולי? שזה מישהו מהחברה של בולדוג. נראה לי מה זה מתחיל אותי. תראה. כמה? יש לו קעקוע של כנפיים על הגב. זה הכי נראה כאילו מלאך. אתם לא כזה מתאים. חבל שאת לא באה יותר להסקייט. יש שם כמה חבר'ה חדשים, ממש טובים. לא שווה את זה. סתם בן זונה.